עכשיו לסיפורו של מיכה, אומן מראש פינה שלמד לפני שנים רבות את מלאכת היצירה באור מהאינדיאנים, ובהשראתם יצר מאות פריטים בעיצוב ייחודי, על אומן מיוחד שדבק בעבודתו גם ברגעים פרטיים קשים, בכתבתה של ליאת הלוי כהן. מעל 40 שנה עבד מיכה באור, ייצר חגורות ותיקים, סנדלים ותכשיטים בעבודת יד, עד לאותו יום גורלי לפני כ-3 שנים וחצי ששינה את חייו. פער נגח בי, פה בחצר שלי, נכנס בי עם שני הקרניים שלו בתלעות שלי, ואני לא ידעתי אז שהוא שבר לי עם חוליות בצוואר. מיכה הפך לנכה באופן מוחלט, ורק בשנה האחרונה, לאחר שעבר ניתוח גב, הוא מתחיל לשקם את חייו ולחזור לשתי האבותיו הגדולות, עבודת האור והמוזיקה. אני חולה מוזיקה. אני מנגן הרבה שנים, עד הרבה כלים. ניגנתי בבלוז ראש פינה. בלוגוס הידוע. אני משלב את המוזיקה ואת עבודת אור ואירוח. אני אוהב אנשים, אני אוהב חברותה, אני אוהב לנגן ביחד עם אנשים. ואני עושה את הכל באהבה. ואת האהבה לאנשים ולעבודת הידיים אי אפשר לפספס. כל סנדל ותיק מאור מותר גם באבן טובה, הכל נתפר מחוטי אור אותם חותך מיכה בעצמו. עכשיו הוא רק חולם שמצבו הגופני יאפשר לו לחזור ולייצר את הפריטים הייחודיים רק לו. ואנשים בהרבה מאוד מקרים לוקחים בערך את הדוגמה ונותנים לי יד חופשית. הייתי עושה להם דברים נפלאים שמה שהייתי שומע מהקליינטים, וואו, איזה מדהים, איזה זה. זה בשבילי היה יותר מכל כסף שבעולם.